שלום עליך. יש מי שאומר, האדריכל של רפורמת המשפט. לא, בשום אופן לא. שר המשפטים יריב לוין נבחר לכנסת בשנת 2009, עם הנאום הראשון שלו במליאה היה לכמה נחוצה רפורמה במערכת המשפט. לפני כן הוא היה פעיל בלשכת עורכי הדין, וגם משם הוא קידם רפורמה במערכת המשפט. עורך הדין שמחה רוטמן הקים ארגון בשם התנועה למשילות ודמוקרטיה, שמטרתו לקדם רפורמה במערכת המשפט, פחות או יותר בזמן שפורום קהלת קם. רגע, אז דומה, אני אשאל כזו שאלה. כמה שנים אתם מנסים לקדם רפורמה בתוך מערכת המשפט? למעלה מעשור. למעלה מעשור. יריב לוין, גם למעלה מעשור, אולי אפילו הרבה יותר. נכון. מה שואלים מתנגדי הרפורמה? מה קרה שדווקא עכשיו נתניהו, אותו גורם שעצר כל השנים מפני רפורמה במערכת המשפט, מאשר את הרפורמה הזו? אני לא יודע, אתם יכולים לשאול את נבחרי הציבור שלכם, למה הם לא נכנסו לקואליציה? לא, כי אומרים שבגלל שהוא הסתבך במשפט שלו, ולכן עכשיו הוא כן מוכן לקדם את הרפורמה הזו. אז זו טענה משעשעת, הרי למה ששופטי העליון שיושבים כרגע ידונו אותו לכף זכות בגלל שהוא קידם רפורמה שלכאורה פוגעת בכוח שלו? לא, אולי זה השפיע בשביל דרך על המשפט שלו, אבל עזוב רגע מה הסיבה. אתה לא רואה שום הקשר בין העובדה שנתניהו הסתבך בפלילים לבין קידום הרפורמה? לא. כי זו אחת הטענות המרכזיות שאנחנו שומעים מתנגדי הרפורמה, כי זה אותו נתניהו ששנים הגן על מערכת המשפט. אני חושב, פרופסור דניאל פרידמן, שאיננו איש ימין, כתב בספרו עוד לפני שהוגשו כתבי האישום נגד נתניהו, שיש למערכת המשפט איזשהו הרגל להגיש כתבי אישום נגד מי שמאיימים עליה. וזה מי יעקב נאמן ועורך הדין דרור חוטר ישי שהיה ראש לשכת עורכי הדין ואחרים, והוא מראה, הוא מראה ממש איך זה קורה פעם אחרי פעם. ולכן אני, הייתי נזהר מטענות הפוכות. זאת אומרת שראש הממשלה רק בגלל תיקים זה, אז הוא מקדם עכשיו רפורמה. אנחנו גם יודעים שזה היה מאוד לא פשוט לשר המשפטים לשכנע את ראש הממשלה לתמוך ברפורמה. זאת אומרת, אם זה היה טבעי לו ומועיל לו, זה כנראה היה קורה בקלות. הוא היה זה שמוביל. טוב, עוד נחזור לרפורמה עצמה ולמעורבות שלכם כן או לא מאחורי הקלעים, אבל תחילה תגובה שלך להחלטה של ראשי הקואליציה בכל מה שקשור לוועדה למינוי שופטים. אותה פשרה שרק שני השופטים, אגב לא דווקא השניים הראשונים, הם אלו שימונו על ידי רוב שיש לקואליציה, ואחר כך שניים אחרים בשיתוף פעולה עם האופוזיציה או עם השופטים עצמם. עכשיו, אני עוד לא מכיר פרטים סופיים, זאת אומרת, ראיתי רק דברים בתקשורת. אני חושב שהציעו מתווה מתון מאוד מאוד מאוד, שעונה באופן מלא לכל הדרישות והכאבים המהותיים שהציגו מתנגדים כאלו ואחרים לרפורמה. אם הם יתנגדו גם לזה, אז אפשר לחשוד בכנות המניעים שלהם. אבל יש גם תחושת חמצות בתוך מחנה הימין. אני לא רוצה להתייחס לזה לפני שאני רואה את המתווה הסופי שעובר, כי בסוף הפרטים הקטנים מאוד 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 משנים, והם עדיין בדיון בוועדה. אומרים לך חברי כנסת מהימין, כולל מהליכוד, שמדובר בקנייה לשמאל, אז אתה יודע, זה לא ציטוטים בשם גורמים, אלא ח"כים שעולים לשידורים ברדיו ואומרים, קנייה לשמאל. תראו, בסופו של דבר, המיתון הזה הוא מגיע חד צדדי, אני רואה בו צעד של הפגנת אחריות לאומית, בלי קשר לפרטים שנבחרו בסופו של דבר. אני מכיר את שר המשפטים לוין ואת יו"ר ועדת חוקה רוטמן למעלה מעשור, ואני חושב שהם אנשים מאוד הגוניים, עם עמוד שדרה אידיאולוגי מאוד מאוד חזק. אני אשמח לשמוע את עמדתם בפירוט לגבי המתווה שהם יצאו. ועצם התחייה של שער הרפורמה למושב הבא, לכנס הקיץ? זה שיקול פוליטי, לא שיקול מקצועי. בסופו של דבר, השיקול בדיון מקצועי היה עדיף כנראה להיכנס לחדר ולדון בכל הפרטים ובאיזונים בין המרכיבים השונים של הרפורמה המשפטית אחד לעומת השני, ולהגיע לאיזשהו משהו קוהרנטי. בגלל שיקול פוליטי החליטו לדחות חלק מהרפורמה לאחרי פסח, ואני חושב שיש בזה היגיון. ואולי בכלל היה טעות ללכת למהלך כל כך אגרסיבי, ואולי היה צריך ללכת שלב שלב, המסיבת עיתונאים של יריב לוין, והתחושה של אלו שחושבים מהרפורמה, שבאים והופכים את ישראל לדיקטטורה, אולי זו הייתה דרך לא נכונה. תראה, במשך, בית המשפט העליון ב-1995, לפני שנות דור, הביא בבת אחת שינוי מאוד גדול. פסק הדין שבאקה מזרחי התפרסם רגע אחרי רצח רבין, לא היה קשב ציבורי בכלל לעניין הזה, לקח זמן עד שהבינו מחוץ לפקולטות למשפטים במה מדובר. ומאז אף אחד לא הצליח לשנות כמעט כלום. בעצם רק שני שינויים קטנים עברו בכל התקופה הזו. שר המשפטים דניאל פרידמן הפסיק את המינויים במינויים זמניים לעליון, ושר המשפטים לשעבר גדעון סער הוסיף שגם לנבחרי הציבור יש וטו על מינוי שופטי עליון ולא רק לשופטים. שני שינויים קטנים בדור שלם. באו שר המשפטים יריב לוין, יו"ר ועדת החוקה שמחה רוטמן, והם מקדמים רפורמה. קטונתי מלהסביר להם מה עובד ולא עובד, כשעד היום כל דבר אחר נחשב. אבל לא היה טעות ללכת לצעד כל כך אגרסיבי? שוב, קשה לדעת. אגב, צעד שלא צלח בסופו של דבר. רגע,
קודם כל, קשה לדעת אם היה טעות, כי אנחנו לא יודעים מה היה קורה אם היה פחות. יכול להיות שאם היה פחות, היה קורה מה שקרה עד היום, שהיו רומסים בבת אחת את כל הניסיון, ולא היה קורה כלום. כרגע יש הצעה, היא נדונה ברגעים אלה בוועדת החוקה, חוק ומשפט של הכנסת, ואני מעדיף לא לחלק לציונים לפני שבאמת מגיע הנוסח הסופי. בוא נלך רגע אחורה לרפורמה המקורית. פורום קהלת עומד מאחורי הרפורמה הזו? שוב, את הרפורמה ניסחו שר המשפטים יריב לוין, יו"ר ועדת החוקה, חוק ומשפט של הכנסת, שמחה רודמן. אנחנו הצענו בסיס מחקרי, פרסמנו הרבה מאוד ניירות מדיניות, השוואה בינלאומית ותובנות אחרות, והצענו כל מיני מתווים כאלו ואחרים. אבל אנחנו מקדמים, מהרגע הראשון, אנחנו מקדמים פשרה מתוך הבנה שמעשית לא, אומרת חברת הכנסת קטי שטרית, שזה לא רפורמה של הליכוד, אלא פורום קהלת עומד מאחורי הרפורמה הזו, הם אלו שהגישו את המסמכים. ראית את הדברים של קטי שטרית? זאת לא המציאות. מי שניסחו את החקיקה הם שר המשפטים ויו"ר ועדת החוקה, ואנחנו כמובן ניסינו לתרום לדיון המקצועי כמה שאנחנו רק יכולים. טוב, בוא נדבר רגע על החשש המרכזי. הוא חשש ממשבר כלכלי. ואתה רואה כלכלנים מהארץ ומהעולם הבכירים ביותר שמזהירים ממשבר כלכלי. אתה רואה נגידים בעבר שאומרים שהרפורמה הזאת הוביל למשבר כלכלי. גם הנגיד הנוכחי מזהירים ממשבר כלכלי. כולם טועים? לא, רגע, תבדילו בין השאלה מה הרפורמה עושה, לבין השאלה מה קורה במציאות. זאת אומרת, יכול להיות מצב של בנק איתן ויציב, שהכל אצלו עושה בהבא, ובגלל שמועה, אז כל המפקידים רוצים למשוך, ואז הבנק מתמוטט. עכשיו, האם הבנק התמוטט בגלל משהו שהוא עשה לא נכון? לא בהכרח. לפעמים כן, כמו שהיה עכשיו עם הסיליקון ואלי בנק, שבאמת לא ניהלו את הסיכונים שלהם נכון, ולפעמים לא. ועצם זה שבנק קרס לא אומר שהוא ניהל את הסיכונים לא נכון. עכשיו, בדיון כאן קשה מאוד להבדיל. אני לא מכיר, למדתי משפטים וכלכלה באוניברסיטה העברית, אני לא מכיר כלי כלכלי יעיל בטווח הזמן הנוכחי להבדיל בין ההשפעה של הרפורמה עצמה לבין ההשפעה של ההתנגדות לרפורמה, איזה חלק ממנה הוא באמת התנגדות. אתה רואה עובדות, הדולר מזנק, אומרים לך הוא באופן אוטומטי, המחירים של המצרכים ערב פסח יזנקו, אומרים לך הריבית תזנק כי האינפלציה תעלה בעקבות העלאת הריבית. אין לנו נתונים יבשים שאפשר להתכחש אליהם. אני מבוגר מספיק לזכור שהדולר היה על 4 שקלים ומעלה, בלי רפורמה משפטית. זאת אומרת, הדולר עולה ויורד, גם בשנים האחרונות, לכו תסתכלו על שער הדולר, תשבו למה שקורה בתקופה האחרונה. וזה לא איזשהו אירוע נדיר, חריג, מדהים, מפלצי. עכשיו, אני לא מזלזל בכלל, יכול להיגרם נזק כלכלי חמור למדינת ישראל, אם ציבור גדול מהמדינה יאמר שהוא מאבד אמון במוסדות, הדברים האלה יכולים לגרום נזק אמיתי, והם כבר גורמים נזק אמיתי. זה בוודאי שיקול שכדאי לשקול מכל הצדדים, מצד מי שמקדמים את הרפורמה ומצד מי שמתנגדים לה. גם ראש תחום הכלכלה שלכם, הפורום קהלת, זה שהרפורמה יכולה לפגוע בכלכלה, אם אני לא טועה, נכון? ואנחנו אוהבים דיון פתוח בדעות, גם אם אין עליהן הסכמה רחבה אצלנו. והוא פרסם את עמדתו, והוא נתן לה ביטוי בדיונים מקצועיים, ואני מאוד שמח שזה כך. וכשאני מגיע למסקנה, רפורמת המשפט לא פוגעת בכלכלה הישראלית? אני חושב שהמצב כרגע הוא שהכלכלה הישראלית נפגעת מסביב, מהשיח מסביב לרפורמה, חלק מהפגיעה. אתה אומר שהכלכלה נפגעת, אבל לא הרפורמת פוגעת בה, אלא השיח, המפגינים, האיומים להוציא את הכסף במדינת ישראל? זה שהכלכלה נפגעה במהלך 10 השבועות האחרונים, זאת עובדה בעיניי. מתועד בכל מיני דרכים. אפשר למדוד את עצם הפגיעה, אפשר למדוד בכל מיני דרכים, לקבל איזשהו קירוב. יש פגיעה. עכשיו, את החלוקה בתוך הפגיעה, בין מה קרה כתוצאה מהרפורמה, מה התוצאה ההכרחית של זה שקידמת רפורמה כזו או אחרת, ואתה עכשיו עושה שינויים תקופה של אי-ודאות, לבין מה קרה כתוצאה משפה מאוד בוטה שהשתמשו במתנגדים לרפורמה, ומכלים אחרים שהם השתמשו בהם, כולל פירוק הצבא כצבא העם, וכולל דברים אחרים שאני חושב שבאמת פוגעים במדינת ישראל. התוצאה של זה היא נזק מאוד גדול, ואפשר, יכולים להאשים, המתנגדים, את מי שקידמו את הרפורמה, למה התחלתם את כל זה, ויכולים לענות מי שמקדמים את הרפורמה. במשך שנות דור, אתם המתנגדים לרפורמה, רמסתם כל מי שניסה לעשות שינויים מדינים בהסכמה רחבה. והתוצאה היא שאתם יצרתם רפורמה אגרסיבית שמתקדמת מהר, כי כל דבר אחר מת לפני שנולד. עכשיו, צריך לזכור שבכסת הבאה, במושב הבא, במושב הקיץ, צפויים לעלות נושאים נוספים, ובין היתר גם החלשת כוחו של בג"ץ. ושואלים אותך בעיקר מתנגדי הרפורמה, מי יגן על החלשים, מי יגן על המיעוטים במדינת ישראל? אני צר לי לומר, אבל בית המשפט העליון הוא מאוד אגרסיבי כלפי מיעוטים. אוקיי? אני עוד זוכר בתור ילד את הפגנת 500,000 של החרדים נגד בג"ץ,
שלמיטב זיכרוני לא היה כמעט גבר חרדי מגיל בר מצווה ומעלה שלא היה בהפגנה הזאת. זה ממש כל היישובים החרדים התרוקנו לחלוטין וכולם עלו לירושלים להפגין נגד בית המשפט העליון. והחרדים הם מיעוט. עכשיו, כשבית המשפט העליון מתערב 4 פעמים בחקיקה של הכנסת או במתווים בנוגע לגיוס חרדים, זאת בעיה שמבחינה פוליטית היא נפטרה. נמצאו מתווים כאלו ואחרים שממשלות מרכז, ימין ושמאל, תמכו בהן. הרי ממשלת לפיד גם היא העבירה מתווה שהוא היה מקובל בסופו של דבר על הציבור החרדי, וקרוב למה שהעבירו ממשלות שהציבור החרדי ישב בהן. ולכן בעיניי להסתכל על בגץ בתור איזשהו מגן מיעוטים, גיבור, שומר זכויות אדם, זאת הסתכלות לא נכונה. בעיניי, בגץ פועל בקווים פוליטיים הרבה יותר ממה שהוא פועל בקווים של זכויות אדם. זאת אומרת, אני אדע לצפות, טוב, משל המשפטים, אני אדע לצפות פסק דין של בגץ בקלות רבה יותר, אם אני יודע אם זה עניין של חרדים או לא חרדים, מאשר אם אני יודע שזה עניין של זכות אדם כזו או אחרת. ואתה אומר, בגץ, ברוב ככל המקרים, היה נגד הציבור החרדי? זה לא בדיוק מה שאמרתי, אלא שאני לא הייתי סומך... בגדה רפורמה מזכירים לך את המעונות, את רפורמת השר של יועז הנדל, יש לי תשובות להחלטות האלו של בגץ, אבל עדיין מקצין דוחה זה כעובדות. אני אתן דוגמה אחרת. בזמן שחוקק חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, וחוק יסוד חופש העיסוק, אז החרדים בוועדה אמרו שהם לא רוצים להכניס את המילה שוויון לחוק יסוד כבוד האדם וחירותו. אמרו, אנחנו מפחדים איך בגץ יפרש את המילה הזו, לא רוצים להכניס שוויון. יפעילו את זה על גיוס, על כשרות, על שבות, לא רוצים. ומחקו את המילה שוויון מחוק יסוד כבוד האדם וחירותו. בגץ החליט על דעת עצמו כאילו לקרוא את חוק יסוד כבוד האדם וחירותו כאילו המילה שוויון כתובה שם, ואז הוא פירש אותו בהרחבה רבה ופסל באמת מתווה גיוס. ומצד שני, בגץ גם לקח את חוק יסוד חופש העיסוק ופירש אותו בצורה כזו שהיו בזמנו הגבלות על ייבוא בשר לא כשר לישראל, והוא פסק שאפשר לייבא בשר לא כשר. בא יצחק רבין, ראש הממשלה, פסקת ההתגברות, נראה לי הראשונה. נכון, ואמר לנשיא העליון, אתה מפיל את הממשלה. ואז נשיא העליון ברק הציע לו, בוא נעביר פסקת התגברות כדי לפתור את המשבר לגבי בשר. עכשיו, ובאמת זה מה שעשו, הכניסו פסקת התגברות לחוק יסוד חופש העיסוק, כי שם עד היום השתמשו בפעם אחת בלבד, קבעו שבשנה הראשונה לחקיקה פסקת התגברות תחול לנצח, ואחר כך רק ל4 שנים, השתמשו בפעם אחת ויחידה, הכנסת שם זה בפעם אחת ויחידה. ועכשיו, באים מתנגדי הרפורמה ומתלוננים כנגד הציבור החרדי, מה פתאום אתם מציעים פסקת התגברות על גיוס? סליחה, ציבור, סליחה, מתנגדים יקרים. כשהיה נוח לכם לפתור את הסיפור של בשר כשר כדי להחזיק ממשלת שמאל שקידמה את הסכם אוסלו, זה היה בסדר. אבל כשלא נוח לכם להסדיר באמצעות פסקת התגברות כזאת מתווה גיוס, אז פתאום אגב, זה... אגב, מתווה הנשיא פותר גם את סוגיית מתווה הגיוס. מתווה הנשיא בעיניי לא פותר כלום. זאת אומרת, אם הייתי צריך לבחור בתור אזרח ישראלי, אם אני נשאר עם המצב הקיים היום ל-30 השנים הבאות, או לוקח את מתווה הנשיא כפי שהוא, הייתי בוחר להישאר עם המצב הקיים היום. כי הוא משנה כל מיני הסדרי עומק בכנסת בצורה שהיא בלתי אפשרית בעיניי. ממש מגביל את היכולת לתקן חוקי יסוד בצורה שממש לא תאפשר המשך דיון ציבורי בעניינים האלה. הוא בעצם מעקר את הכנסת מהסמכות המכוננת שלה, ובוועדה למינוי שופטים ובעניינים אחרים, ההסדרים שלו הם פשוט מופרכים. הם נותנים למתנגדים כמעט כל מה שהם רוצים, ולא לא משנים שום דבר חיובי. אומר שמתווה הנשיא הוא לא מעביר אפילו בסיס למשא ומתן? שוב, אנחנו רואים את ההתפלגות בציבור שבקרב מתנגדים לרפורמה, יש תמיכה כמעט גורפת במתווה הנשיא, ובקרב התומכים יש התנגדות כמעט גורפת. ולכן זה די ברור שהוא לא מהווה פשרה מועילה. אני רוצה לחזור אותך לפסקת ההתגברות. עמדתך לפסקת ההתגברות, התגברות ב-61? אם יש התגברות, אסור בשום אופן שתהיה ביותר מ-61. כן, נראה לי שאפילו יושב ראש הפורום שלכם אמר שזה מטופש או משהו כזה. לא, הוא אמר, עצם המנגנון הוא מנגנון מסוג מטופש. ולמה בעצם? כי אתה מסמיך, כדי לעשות התגברות, צריך קודם כל להסמיך את בית המשפט במפורש לפסול לך חקיקה. ואחר כך, תראה, לגייס רוב, לדוגמה, לחוק יסוד הלאום, זה היה מאוד קשה. הוא עבר ב-62 אצבעות, אבל זה היה מאוד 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 קשה, עבודת פרך. עכשיו, לנסות לגייס, הפוליטיקה זה מנות עדינה מאוד, לנסות לגייס רוב שמתגבר במפורש על פסיקה של בית המשפט העליון, אחרי שנורא נוח לבית המשפט העליון לפסוק, כי זו הסמכות שלו המפורשת בחוק, ייצר משהו שבית המשפט פוסק בשנייה על פסילות של דברים כאלה ואחרים, והכנסת צריכה מאוד מאוד להתאמץ, לייצר רוב מוצק כדי להתגבר על זה. זה לא מנגנון טוב. עדיף בהרבה מנגנון שמשנה את בחירת השופטים בצורה שבאמת בית המשפט העליון ייצג את הציבור. בוא רגע לקראת סיום נלך למחאות ברחובות. האמנתם, הערכתם שנגיע למקום הזה של מאות אלפים ברחובות מדי שבוע? אני הנחתי שיהיו הפגנות מאוד משמעותיות נגד רפורמה משפטית. ברמה הזו?
ברמה הזאת, לא הערכתי שהמוקד של, שבעצם משקל מאוד משמעותי בהפגנות, יהיה בנושאים כלכליים או בנושא צבא העם. כי אין קשר הכרחי בין, כמובן שיש לרפורמה השפעות על הצבא ועל הכלכלה, אבל אין קשר הכרחי בין העוצמה בהקשרים האלה ואיך שמציגים כאילו זה לב ליבו של העניין, לבין מה שנאמר ונעשה כרגע ברחוב. ולפני כשבוע וחצי ראינו גם את ההפגנה מול המשרדים שלכם, כאן בירושלים, אפילו הותקפת שם. נכון, אבל שוב חשוב לי לומר, היו מאות מפגינים בהפגנה שנופפו דגלי ישראל ושרו שירים, היו כמה עשרות אנשים שעלו רעולי פנים ועם כפפות לחסום את דלת הכניסה למשרדי הפורום, הוגשה נגדם תלונה במשטרה, היו אנשים בודדים שתקפו אותי פיזית. אתה סופג איומים בתקופה הזו? אנחנו סופגים איומים כל הזמן. לרצח? גם לרצח. ואתה חושש? אני לא חושש לעצמי, אני כן חושש קצת, לא קצת, אני חושש לצוות, ולכן גם הגשנו את התלונות במשטרה, ואנחנו נגן על הצוות שלנו. תסביר חושש לצוות, אתה חושש מפגיעה פיזית בצוות שלכם? כן, שוב, באו בריונים וצעקו על חוקרת שלנו 7 בבוקר, בעניין משרדים ריק, היא נמצאת שם כמעט לבד, רק עם אב הבית שהוא אדם מאוד מבוגר, היא נבהלה באמת, זאת אומרת, זה מדהיג. אני חושב שאף אחד מאיתנו לא היה מאחל למישהו שהוא אוהב, לעמוד בפני עשרות בריונים רעולי פנים שצועקים עליו. זאת לא חוויה שאף אזרח אמור לעבור. שמעתי אותך אומר שאתה חושב שאפילו מרצח פוליטי נוסף? כן. זה לגמרי, הרי לא צריך הרבה בשביל רצח פוליטי, כן, מספיק אחד שישתגע לגמרי. זה משהו שעלול לקרות. ועדיין אמרו לך, אין סימטריה, תסתכל על האלימות בהפגנות, האלימות מגיעה בעיקר מהצד השני. אני לא מכיר איזשהו נתון אובייקטיבי לגבי האלימות מפה או משם, חסימת כבישים. היא עבירה פלילית והיא אלימות. אני אדבר על אלימות פיזית כנגד מפגינים. הייתה גם אלימות פיזית כנגד, נגיד היה נהג מאוד מבוגר, יצא מהרכב שלו, הפגנה של רופאים דווקא. איכשהו ראשו התחבר עם המדרכה, הוא התחיל לדמם, איבד שם הכרה. אני, שוב, לא תחקרתי את האירועים האלה, ולכן מה שמתפרסם מלמעלה הוא לא תמיד... אתה חושב שבא במלחמת אחים מקרע שלא נדע לאחות? קרע שלא נדע לאחות, לדעתי, כבר התרחש. הוא התחיל הרבה לפני האירועים עכשיו, והוא מתעצם כרגע. ואנחנו יכולים כל אחד בגזרתו לנסות למתן את השיח ולזכור שאנחנו אחים. טוב, אני לסיום רוצה לשאול אותך, אתה יודע, בימין רואים את פורום קהלת כפורום שמרים את דגל הרפורמה המשפטית ונותנים לכם קרדיט גם אם אתם לא רוצים אותו, אבל הופתעתי שדווקא בציבור החרדי אתם סוג של מוקצה. אני אתן לך דוגמה, רק ציטוטים מסוף השבוע האחרון של דובר שס בביטון שס, הוא אומר, מכנה אתכם מנהרה מסוכנת, קרובים בדעותיהם לאנשי השמאל החילוני, ניחוחות ממשלת בנט כאן, המכשיר את הרס הצביון היהודי של המדינה, תומכים בחוק הכשרות הרפורמי, האמונה היהודית השורשית שלכם רופפת בלבכם, היזהרו עם מלכודת ימין שכאלו, בנט אחד כבר הספיק לנו, אלו טקסטים שנכתבו רק בסוף השבוע הזה על ידי דובר שס עליכם, על פורום קהלת. אז זה די משונה, כן? כי בצד השני אני מקבל מחברי כנסת כאלו ואחרים שאומרים, אתם נתפסים בציבור כמי שמשרתים את האינטרסים של הציבור החרדי בזה שאתם מקדמים רפורמה משפטית שתאפשר לפתור לציבור החרדי את העניינים שלו כמו גיוס, ואתם, זה, בסוף אתם רוצים שיהיה פה שוויון בין האזרחים ודברים אחרים, גם בהקשרים הכלכליים. ושוב, אנחנו עניינים, אני מכיר את הצוות, יש 160 אנשי צוות בפורום, מחרדים ועד חילונים וכל הטווח שבאמצע. אנחנו עושים כל מאמץ להביא עמדה עניינית מקצועית לשולחן, לתרום לדיון. עכשיו, יש שיח פוליטי, יש גם שיח ערכי. בשאלה לדוגמה, מה צריך להיות הגובה הנכון של סבסוד לומדי תורה? זאת לא שאלה כלכלית או מקצועית, זאת שאלה ערכית נטו. ופה התרומה של מכון מחקר היא זניחה. זאת אומרת, אני לא יודע איך אנחנו נכתוב נייר מדיניות. לא, דוגמה שאומר... ברפורמת הקשרות, אומרים שכן תמכתם ברפורמה של מתן כהנא. בעניין לגבי רפורמת הקשרות, אנחנו הוצאנו שני ניירות מדיניות שונים לגמרי, שכל אחד מהם הוציא המודל שונה לגמרי, אחד של דוקטור אביעד בקשי, והשני של עורך הדין עמיחי פילבר, ושניהם שונים לחלוטין מהמתווה שקידם בפועל חבר הכנסת מתן כהנא, וזה בסדר, אנחנו מנסים לתרום לדיון. אנחנו, בסופו של דבר, תהיה לנו תמיד ביקורת ימין, שמאל ואמצע. כל פעם יהיה מישהו שלא אוהב משהו כזה או אחר שאנחנו מקדמים, אנחנו מקבלים את זה באהבה, ואנחנו פתוחים לשיח טוב, ולביקורת. אגב, שאלת הסוגים... סיום, עמדתך לגבי האפשרות שהרי דבר יחזור לשולחן הממשלה? זו שאלה פוליטית טהורה. אין פה שאלה עניין... משפטית? כשבגץ התערב כאן זו הייתה התערבות פוליטית? תראה, בגץ התערב לא על בסיס מה שכתוב בחוק, אלא על בסיס מה שאמר או לא אמר... השתק שיפוטי וסבירות, ראינו לגבי... את הנימוקים. כן, אני חושב שהדיון המשפטי פה הוא מאוד, מאוד חלש, כן? הרי אמר היועץ המשפטי לממשלה שעבר מנדלבליט, שהוא... בתור מי שניהל את המסע ומתן על אותה... לא הייתה התחייבות של דרי לפרוש. לא הבין את זה בתור התחייבות של אריה דרי לפרוש.
ולכן האירוע פה מבחינה מקצועית, אין לו אפילו ניחוח מקצועי. זה דיון פוליטי טהור. ולכן כשבגץ פסל אותו, זו הייתה פסילה פוליטית? בעיניי כן. ולכן, בגלל שזה דיון פוליטי טהור וכוח בין רשויות, מי מנצח את מי, הערך המוסף שלנו כמכון מחקר מקצועי הוא זניח לגמרי. מאיר רובין, מנכ"ל פורום קהלת, תודה רבה על הרעיון הזה. תודה רבה לך, ועם ישראל היקר בנחת. בואו נגיע אל פסח בנחת. רגועים יותר. תודה רבה.